אני רוצה להראות לכם משהו, אוקיי? אז כל אחד עכשיו מקבל ממני גרעין אחד, אוקיי? לא לפצח, עד שאני אלמד אתכם לפצח. לא לפצח, לא לפצח, קלטתי אותך. שמאל הרעבה. טוב, אז אם אפשר מספר שניות להתמקד אליי, יש לנו פה שני שיניים, נכון? שניים. מי תיקן אותי? מי? גברתי, זה שאת מרצה וזה שאת זה, אין לך זכות דיבור פה לבמה כרגע, כי אני מדבר, עם כל הכבוד, זה הרצאה שלי. כשאני ארצה לבוא להרצאה שלך, אתן לך את הכבוד שלך. טוב, לוקחים את הגרעין, עושים ככה. תראה לי. עם עיניים פתוחות. כולם לשים את זה פה. איפה? פה. את לא רואה שעה, אני מסביר לך איפה. אוקיי? שאני אומר 3-4 ו... קטן. 3-4 ו... מישהו לא הצליח לפצח? עכשיו את הגרעינים עם הקליפה להשאיר בפה, אוקיי? כן, אוקיי? אין לך עצבים לעשות ככה וככה. אהלן חברים, רוצים לראות עוד קטעים של גולד סטאר? לחצו כאן.